אחים ואחיות יקרים, ישנו צדיק גדול, רבי ישעיה מקרסטיר, שהוא זכה לעשות אותות ומופתים, בזכות דבר אחד. היה לו שולחן פתוח להאכיל עניים. כל מי שהיה רוצה היה בא לאכול אצלו. ומחר זה יום הפטירה שלו. אחים ואחיות יקרים, פתחנו מסעדה, שעילוי נשמתו של רבי ישעיה בן רב מוישה, שבעצם במסעדה הזו אנחנו חלקים ארוחות חינם לנזקקים. כל בן אדם רעב שרוצה לאכול ארוחת צהריים, יש לו כתובת אצלנו, הוא בא ואוכל ארוחה מזינה, על פי רוב גם בשרי. מי שרוצה להיות שותף שלנו, שיתקשר עכשיו לטלפון 03-8770, 03-8770, ב-100 שקל הוראת קבע ל-12 חודשים, אתם שותפים, ועוד היום נזכיר את השם שלכם, יש לנו אנשים שנמצאים על הציון שלו, שיתפללו עליכם ויזכירו אתכם, אם זה לזיווגים, אם זה לפרנסה, אם זה לבריאות, למה שתצטרכו. אבל בבקשה תעשו את זה עוד היום. מי שרוצה להיות שותף למסעדת החסד, אנחנו שליחים שלכם, ב-100 שקל הוראת קבע, 12 חודשים, אתם שותפים. 03, תרימו עכשיו טלפון, תהיו שותפים שלי למצווה האדירה הזאת, לעילוי נשמת רבי ישעיה מקרסטיר, 03-8770, 03-8770, תתקשרו ברכה מאת השם.